מצלם. ניתאי, נו, זה מצלם אותך. עכשיו זה מצלם. וואי, ואפשר לדבר לפה. זה הרמקול שלנו, המיקרופון. לא! חכה. נו. רגע, אבל תראה מה עשית. שים את זה טוב. תציג את זה. יופי. תוריד את זה. את המיקרופון תוריד לפה. תעזור לפה. זה לא מגיע. בסדר? תעשה שלום למצלמה וביי ביי. הלו? הלו? רק רגע. טוב, שלום. בוא תצטרף למטה. היי. ונתראות. בוא נעשה חודש. הלו? הלו? הלו?